ברמן תמזוג לי, וויליאם פרל הפי, סרטון. אוקיי. אני חושב שזה משפר, כי עצם זה שאתה לא יכול להשתמש במכשיר לדברים אחרים, והוא מיועד רק לזה, אז זה מנטרל את האפשרויות של לעשות משהו אחר בארוחה. אתה בעצם מרוכז בארוחה ובאנשים שמסביבך ובשימוש של האפליקציה. תגידי, המשרד שלכם עושה קמפיינים פוליטיים? לא, האמת שהשנה לא, חבל. דווקא הסרטון של בנט עכשיו ביוטיוב, חבל על הזמן. מה? בנט עשה סרטון? כן. ברמן, תמזוג לנו סרטון בנט בחירות. פיטבול זה לא הזן הכי מסוכן? מה זה התחיל מאמריקן פיטבול טרייל? זה הזן הראשון של הפיטבול? גם לי עלה משהו הקרבות. אבל לי עלה איזה מישהו מהקוף שמאלף אותם. נלחמים עם יהודים. איך הרעיון לדעתכם? מדהים. מה הייתם מוסיפים, משנים? אני חושב שהחלק הראשון היה יותר טוב של כולנו מוקרן כאילו אותו דבר בדיוק ולא לכל אחד משהו אחר. אז זה יותר אינטראקציה הכי טובה. הרגיש לכם נוח להגיד תמזוג לי, ברמן תמזוג לי? לגמרי. לגבי התמונה, אז קודם כל זה מגניב שיש כאילו קונספט כזה שכל פעם כל ארוחה אנחנו יוצאים עם תמונה ואז אנחנו יכולים לעשות כאילו תמונות לאורך השנה, אבל אני חושבת שיהיה יותר מגניב לחשוב על אופציה של נגיד הדפסת מדבקות במקביל מגנטים ולהדביק את זה כל פעם ואז יוצא מזה גם giveaway. ברמן לזכור את התמונה, נגיד הראשונה שצילמנו והשנייה, וכאילו נעשה אולי, לא יודעת אם בא לנו נגיד שיוציא קולאז' או משהו כזה כאילו. לא קולאז'. לכם? כן, התשובה היא כן. טוב, אתה... נהדר. כן.